כשנה וחצי, איגוד השיווק הקים את ועדת החדשנות, יחד איתה מותג חדש, פרס ההשקה המנצחת. מדי רבעון מוגשות לוועדה עשרות השקות חדשות, ועדת החדשנות, על פי קריטריונים שנקבעו מראש, בוחרת את ההשקות החדשניות והמוצלחות מכולן, וגם מציינת לשבח את החברות שמאחורי ההצלחות האלה. אז כמו כל מותג חדש, איגוד השיווק קיבע שפרס ההשקה המנצחת יתפוס, ושקהל המטרה, שבמקרה הזה הוא אתם, יאהבו את הרעיון. לשמחתנו נעניתם לאתגר, בשמחה, חברות ומותגים רבים ימצאו את התחרות שמוכרה חדשנות, והשקות רבות הגיעו אל שולחנה של ועדת החדשנות. הוועדה מורכבת מ-17 מנהלים בכירים מכל הענפים וכל הקטגוריות במשק, והתכנסה מדי רבעון ובחרה את ההשקות המוצלחות והחדשניות של הרבעון הקודם. מדובר במוצרים חדשים, שירותים חדשים, מותגים חדשים, או פשוט חברות חדשות שנכנסו לשוק ועשו את זה יותר טוב מאחרות. אז עכשיו זה זמן ממש נהדר להיזכר במועמדים שלנו וברכה החדשנות שהם הביאו אותם לצרכן הישראלי. חדשנות זה לגלות עולמות חדשים. בזוקה ג'ו חלם להגיע לירח בגיל 21, אבל שטראוס אליט הטיסה אותו לשביל לחלב, או ליתר דיוק לתוך שוקולד חלב. והמהלך המפתיע של שוקולד פרה בטעמים הרקיע שחקים. אז יש כאלה שחולמים על הירח, ויש כאלה שעבורם השמיים מספיקים בהחלט. אל על השיקה את אפ, חברת הלואו קוסט שלה, והייתה בעננים כשראתה את דלפקי הצ'ק אין המלאים. ומצ'ק אין לצ'ק בסלולר. למהלך ההמחאות של בנק לאומי מגיעות כל המחמאות. לאומי אפשר ללקוחותיו להפקיד מיד באמצעות הנייד, והוכיח שרעיון חדשני, ממש כמו צ'ק, חייב כיסוי. לא פעם, כדי לחדש, חייבים לנפץ איזו בועה. בר המים פיור עדן של מי עדן הציג לראשונה מי סודה לצד מים מסוננים במכשיר מתקדם אחד, וישראל שתתה בצמה את הבשורה החדשה. אז נכון, הצרכן הישראלי מצביע בקופות כשנותנים לו גם וגם. אבל טרה הוכיחה שאפשר להצליח גם כשנותנים אפס. אפס חומרים משמרים בגבינה הצהובה נועם. כן, נועם הפכה לשם מוכר בבית הישראלי. אבל גם יעל, נעמי, רון ואחרים הפכו השנה לשמות מוכרים לא פחות. מהלך השמות על גבי מוצרי קוקה קולה הוכיח שלחדשנות יש שמות רבים. גם המהלך השני של קוקה קולה הצליח להדליק למתחרים את הפיוז. היא השיקה את פיוסטי והוכיחה בניגוד לחוקי השיווק המקובלים כי גם עם שם מותג חדש, לקוחות שומרים נאמנות לטעם טוב. ובזמן שפיוסטי עורר שערה בחוס תה קר, גזרת הקפה החלה לרתוח. רשת קופיקס כבשה את הלב והכיס הישראלי, וזכתה בהצלחה שאפילו קוראות בקפה לא יכלו לנבא. אפרופו קריאה, הקוראות הישראליות אמרו כן, ללהיט הנישה האינטימי 50 גוונים של אפור, וידיעות ספרים הוכיחו שחדשנות לא חייבת להיות שחור או לבן. גם עיתון הארץ ידע לקרוא בין השורות. הוא יצר מודל עסקי מהפכני של מנויים דיגיטליים בתשלום, ועשה ריפרש לעיתונות הישראלית. היום חייבים ללכת עם הלקוח כמה שיותר רחוק, אבל במקרה של יס, הם פשוט הלכו איתו לחדר השני. באמצעות שירות יס מולטי רום החדשני, הם אפשרו ללקוחותיהם לצפות בהקלטות מכל ממיר בבית. לעומתם, אוסם פתחה ללקוחותי הדלת לעולם חדש של אפייה. היא השיקה את קמח עם שמרים, שהטפיח לא רק בצק, אלא גם את המחירות של אוסם. חוגלה קימברלי הבינה גם היא שנוחות הצרכן היא שם המשחק. היא השיקה את נייר הטואלט הקומפקטי לילי קומפקט, והוכיחה שרעיון טוב על הנייר יכול להצליח גם במציאות. המוצר השני אותו השיקה חוגלה קימברלי השנה כבר הכניס את המתחרים לכוננות ספיגה. חיתולי הגיס נפרדים לבנים ולבנות שעשו מהפכה בהרגלי הצרכים. סליחה, בהרגלי הצריכה. אז חיתולים יש? יש. אבל הילדים חייבים גם בגדים. אז קסטרו יצרה קו אופנתי מגניב לילדים לצד קמפיין רוקיסטי בועט, ועשתה לעולם האופנה בית ספר. משפחה אומנם לא בוחרים, אבל נישה חדשה כן.
בנק דיסקונט זיהה במשפחות כוח צרכני מגובש ויצר במיוחד עבורן תוכנית בנקאית ייעודית וייחודית. ובזמן שדיסקונט יצרו חשבון, שטראוס אליט לא עשו חשבון. הם קראו תיגר על התפיסה הרווחת שנשנושי שוקולד צריכים להיות כדוריים ויצרו את כיף מקלות שהיקה את שוק החטיפים. אוסם, שטראוס אליט, דיסקונט, הארץ, ידיעות ספרים, חוגלה קימברלי, קוקה קולה, קופיקס, קסטרו, בנק לאומי, אל על, מי עדן, טרה ויס. כולכם הוכחתם השנה כי חדשנות מתחילה בפרשנות והענקתם ערכים מוספים מקוריים משלכם לצרכן הישראלי. בהצלחה לכולכם. זה בואו ניגש לדבר עצמו, להענקת פרס ההשקה המנצחת לזוכים במקום השלישי. אני מתכבדת להזמין את מנכ״ל איגוד השיווק הישראלי, הגברת תלמה בירו, ואת ראש ועדת החדשנות והמשנה למנכ״ל בזק, מר רן גורו. עכשיו פרס ההשקה המנצחת לזוכים במקום הראשון. יגיע לבמה יושב ראש האיגוד, המשנה למנכ״ל ומנכ״ל תשלובת החלב של תנובה, מר אייל מייס. בוקר טוב לכולם, צהריים טובים. אני לא אעשה ברכה ארוכה, אני רק רוצה לומר שאני מודה, מברך ומעריך, מעריץ את כל החברות שהשתתפו במיזם הזה של השקה המנצחת, וכולכם מנצחים בפני עצמכם וברשות עצמכם. ואני חושב שזה כלי לנו כאיגוד השיווק להכיר את החברים שהשתתפו בו, ולכם להכיר את האנשים בתוך הארגונים על העבודה, על המאמץ, על החשיבה, על האומץ וכל מה שנאמר כאן בבוקר. כולכם מנצחים, וכמובן שבסוף בסוף יש אחד שמגיע בפוטו פיניש לקו הסיום. אבל לי יש גם, מעבר למה ל-17 שהיו פה, יש לי גם כן מועמדים להשקה מנצחת משלי. אני רוצה להגיד תודה רבה לרן גורון ולתלמה, שלפני שנתיים, כשהם באו עם הרעיון, אמרנו, אנחנו הולכים לבנות פה מותג נוסף של איגוד השיווק הישראלי, ובאמת עשינו את זה, ותודה רבה לכם שאפשרתם בנחישות שלכם ובתעוזה להגיע לדבר הזה.
ועוד יקום וידובר במותג שהולך ונבנה גם בהיבט הזה. אז אחרי הדברים האלה, תרשו לי. וואה, זה פה, אוקיי. פרס ההשקה המנצחת לשנת 2013. המקום הראשון הוא ענק לקוקה קולה ישראל על השקת פיוסטי. לא סתם יש פה הרבה אנשים על הבמה, יש פה הרבה אנשים על הבמה כי יש לנו הרבה שותפים, חלקם גם לא נמצאים פה. זאת השקה מנצחת לא של אדם אחד או מותג אחד, זה של צוות של אנשים מדהים, שמהיום הראשון התגבשו בחודשיים של עבודה מאומצת שהייתה אמורה לקחת שנה וחצי, ועשו מהלך בלתי אפשרי שהיום נלמד בהרבה מקומות והרבה מוסדות, ולא נמצאים איתה פה, לא נמצאים איתנו פה אנשי המחירות, אנשי הייצור, שתרמו לכל המהלכים האלה, לא ידענו שאנחנו זוכים, אז היינו גם מזמינים את כולם, כי אני חושב שזה כבוד. איפה רן וטלמה, תודה רבה עליכם ועל המעמד והכבוד, זה באמת מרגש, ורק בשמחות. תודה רבה.